חזקיהו, זאת השכבה הכי... מצד שמאל. מאה שמונית לפני הספירה, בית ראשון. על גביהם, משני הצדדים, אפשר לראות חומות חשמונאיות, בעצם בורחו על ידי הורדוס, ועליהם עיבוי וחיזוק של חומות מהתקופה ההרודיאנית, ארמון הורדוס עם תעלות ניקוז שמוציאות מים. מעליהן יש לנו חומות עותמניות של סולטן סולימן מצד ימין, חומה שהקיפה את ירושלים. מעליהן יהיה לנו את המבנה הזה, שזה כבר מבנה עותמני, עם עוד קומה שנרסה, היו כאן שתי קומות, וכמובן, המבנה הזה שימש אחר כך גם את הברית, את מחנה מעצר, ומצד שמאל, תראו שרידים של לוחם עצל שחרט את שמו. אבל זה לא מספיק. מצד שמאל אתם תוכלו לראות שני אגנים מוזרים מטויפים כאלה, שנראים קצת כמו אמבטיות. מה אלה האמבטיות האלה? גם הן מטויפות, כשבדקו את הטיח מצאו שיש שם כימיקלים עם צבע, צבע סינתטי וחלקות טבעי, שתוארך לתקופה הצלבנית. כשהצלבנים חיו פה בירושלים. עכשיו, כנראה שמדובר היה פה, זה נמצא מעל שכבת חזקיהו. מעל שכבת חזקיהו בהורדוס. כי זה 11-12 לספירה. עכשיו, העובדה שמדובר פה בבית מלאכה לצדיה זה לא כל כך מעניין את השאלה עצמו. מה שכן מעניין שבתקופה הצלבנית השקיעה פה בנימין מתודלה, ב-1170 לספירה, הוא מצייר שבירושלים לא חיו יהודים מלבד צבאים. צביעה הייתה מלאכה מאוד מאוד מסריחה, ולכן בעיקר יהודים עסקו בה. כלומר, הוא כותב שהם כל באזור מגדל במשך. כלומר, ייתכן שמדובר פה בבית מלאכה יהודית לצביעה מהתקופה הצלבנית, שגם הוא נבנה על אותם שרידים של בית ראשון, בית שני, ושמעליהם אחר כך של שרידים עותמנים ובריטים, והיום פתוחים לקהל הרחב כדי שנוכל לראות. אז תהנה.